שלכת פואמה לזכרם של קורבנות רצח העם הארמני. סרדה רבת, מרש פואמה, посвящение жертвам геноцида армян.
כבר אתה יכול להגיד כמה מילים עכשיו. רוצה. אני יודע שאני אשם כי חיכיתי בן 70 ואתם עזבתם את עבודתכם. משפחה ובאתם לשמוע את המוזיקה שלי. אני לא אשתהיה, תודה רבה, המון תודות. אם אני התחלתי עם תודות, אני צריך קודם כל לומר תודה רבה ליוגי שטרן. ומה שעכשיו קורה, אני ככה חייב לה שהיא עשתה המון עבודה עם אלכס רוסטוסלסקי, עם השם. אני לא יודע אם היא התחליפה, משרד התחליפה ומשרד העלייה חיפה. המון המון תודות, המון תודה. לצערי, יולי שטרן הייתה עסוקה, אבל אני מבטיח לכם שאני מחר או מחרתיים, מחר מתי שדני גמר אלכס, ביחד עם פרחים והעיקר. אתם שמעתם פעם בחיפה, ומוכן כבר פרטיטורה, אני רוצה למסור את הפרטיטורה ממתנה ליולי שטרן. אני מבטיח. אני רוצה להיות ישר כמה מילים אם אפשר. את האירוע הזה היה צריך לנגן בזמורי צה"ל. הכל היה מוכן, הכל היה כתוב, רשום, הכל בסדר, הכל היה בסדר גמור, ופתאום לפני חודש התקשרו שתזמורת לא יכלו כי יש אירוע משהו. מה לעשות? אז לא יהיה קונצרט. ופתאום, מר רם פוצקי, תבקש בבקשה, איפה רם פוצקי? אני מקווה שעוד 50 שנה אנחנו נתראה כאן. 60 שנה. שאני אהיה עשרים. בהזדמנות, המון תודה, המון תודה לכם, שאתם עדיין כאן. וכל הדרגנים שבאו מירושלים, מתנהגים, מתנהגים את חיפה, אני רוצה תגובה. לתת לך את הדיפלומה מעיריית חיפה, הזמנית ראש העיר, ומדליה 20 שנה לעלייה. מקווה, אנחנו מקווים שאנחנו ניפגש עוד ועוד ביחד איתכם. תודה רבה, המון תודה. כמעט זהב. תודה רבה לכם.